באנגלית המילה take מאוד נפוצה. הרבה מכירים אותה מלשון לקחת, take this, take that וכולי. בווידאו הזה נדבר על ביטויים באנגלית עם המילה take, שהפירוש שלהם קצת יפתיע אתכם. וזה מזכיר לסיפור שקרה כשהייתי קטנה. באותה תקופה גרנו בארצות הברית. קיץ אחד ביקרתי בארץ ואמרתי לדודה שלי שלקחתי תמונה של הכלף שלהם. היא לא בדיוק הבינה אותי. לעומתה, חברה שלה שהייתה לידה, הבינה שזה היה ניסיון לא מוצלח במיוחד לתרגם את המשפט I took a photo לעברית. ההסבר לזה ועוד ביטויים מפתיעים עם המילה take בווידאו הזה. מתחילים! היי, שלום לכולם, אני דפנה מ-English for you. כאן בערוץ אנחנו מביאים לכם תכנים מגוונים במטרה להעשיר את עולם המושגים שלכם בשפה האנגלית. ממש כמו הווידאו הזה. אז אם אתם חדשים כאן בערוץ, תלחצו על כפתור הסאבסקרייב ואל תשכחו ללחוץ גם על הפעמון. כשמישהו אומר לכם I took a photo, הוא לא מתכוון שהוא לקח מכם תמונה. למעשה, הוא לא לקח מכם שום דבר. To take a photo זה ביטוי מאוד נפוץ בשפה האנגלית שמשמעותו לצלם. על אותו משקל I took a photo, הכוונה צילמתי. עכשיו אתם מבינים את העניין שקרה עם דודה שלי? עכשיו מה אם מישהו אומר לכם let's take a break? break באנגלית יכול להיות לשבור, אבל יכול להיות גם הפסקה. to take a break משמעותו לקחת הפסקה. עכשיו מה אם אתם רוצים לבקש ממישהו שיעיף מבט על משהו? אתם מבקשים ממנו Please take a look at this. Look באנגלית זה מבט. Take a look זה ביטוי שמשמעותו תסתכל. Please take a look at this. ומה אם אתם רוצים להזהיר מישהו שהוא מסתכן? שהוא לוקח סיכון. הבנתם את הרמז? כאן אתם תשתמשו בביטוי To take a risk. Risk זה סיכון. To take a risk משמעותו לקחת סיכון. דהיינו, להסתכן. כמו במשפט הבא: You take a risk every time you get on a bike without a helmet. שזה אתה לוקח סיכון כל פעם שאתה עולה על אופניים בלי קסדה. מה לדעתכם משמעות הביטוי to take the lead? lead באנגלית זה להוביל. To take the lead זה לקחת את ההובלה, להיות ההוא שמוביל. עכשיו בואו נניח שכואב לכם הראש ואתם רוצים לקחת כדור נגד כאבים. איך תאמרו זאת? To take a pill. pill זה כדור, כמו אקמול נניח. To take a pill משמעותו לקחת כדור. כמו במשפט I had a headache, so I took a pill. שזה כאב לי הראש, אז לקחתי כדור. באנגלית, advantage זה יתרון. אז מה משמעות הביטוי To Take Advantage? לקחת יתרון? לא בדיוק. אבל לפני שנסביר את העניין, תזכורת קטנה. אם עדיין לא לחצתם על כפתור הלייק -like של הווידאו, עכשיו זה הזמן. תזכרו שזו הדרך שלנו לדעת שאכן אהבתם את הווידאו. אז דיברנו על הביטוי To Take Advantage. פירוש הביטוי זה לנצל. זה יכול להיות לנצל בהקשר חיובי, כמו במשפט. I took advantage of the sunny weather and went for a walk, שפירוש המשפט, ניצלתי את מזג האוויר השמשי ויצאתי להליכה. או בהקשר שלילי, כמו במשפט, He took advantage of my kindness, שפירוש המשפט, הוא ניצל את האדיבות שלי. אחד הביטויים המאוד מוכרים הוא הביטוי, Take it easy, שפירושו, קח את זה בקלות. כמו במשפט הבא, Take it easy, it's going to be okay, שפירושו, קח את זה בקלות, הכל יהיה בסדר. ולפעמים תשמעו אנשים משתמשים בביטוי זה כאשר הם נפרדים לשלום. משהו כמו, see you tomorrow, John, take it easy, שזה, נתראה מחר, ג'ון. והתוספת של take it easy באה לאחל שלווה ורוגע. see you tomorrow, John, take it easy. כפי שאתם רואים, ישנם לא מעט ביטויים בשפה האנגלית עם המילה טייק. בווידאו הזה דיברנו רק על חלק מהם. איזה ביטויים עם המילה טייק אתם מכירים שלא הזכרנו? ספרו לנו בתגובות למטה. ואם יש נושא מסוים אחר שהייתם רוצים שנדבר עליו באחד הווידאו הבאים שלנו, ספרו לנו גם בתגובות למטה. אנחנו נשמח לשמוע מכם. להתראות בווידאו הבא!